מזל טוב על רכישת הדירה החדשה. בואו תכירו את שלושת המחלקות המרכזיות שמלוות אתכם לאורך כל הדרך. מחלקת נכסים לפני מסירה, שיהיו שם עבורכם לטיפול בערבויות בנקאיות, משכנתאות, חוזים, יספקו לכם ליווי מרגע רכישת הדירה ועד לקבלת המפתח. מחלקת הנהלת חשבונות, שיספקו עזרה, מענה, הסברים וטיפול עד להשלמת החשבון הסופי. ומחלקת שינוי דיירים, אותם תפגשו מיד לאחר חתימת החוזה, הכוללת צוות מקצועי ומנוסה של מעצבות פנים והנדסאיות שיעזרו לכם בתכנון ופתרון כל בעיה. רוצים לעשות שינויים בדירה? אין בעיה. כדי להקל עליכם, ריכזנו את כל המידע שתצטרכו על תהליך השינויים. קיבלתם מאיתנו מחירון כללי של צרפתי לביצוע שינויים בדירה, רשימת ספקים מובילים שאיתם אנחנו עובדים, ולוח זמנים להגשת בקשות לשינויים. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה לבחור את חומרי הגמר לטעמכם, לאשר אותם אל מול הספקים ולהגיע לפגישה הבאה עם תוכניות מפורטות של מה שתרצו לשנות. לאחר אישור השינויים, תקבלו הצעת מחיר מפורטת לחתימה. אנחנו כאן ללוות אתכם בכל שלב. לכן, אם מתעוררות לכם שאלות נוספות, נשמח לענות עליהן בפגישה, בטלפון או במייל, איך שנוח לכם. ברוכים הבאים למשפחת צרפתי שמעון.